גבירותיי ורבותיי, קבלו את קובי מריבי! משונה לחשוב שרק לפני שבועיים האיש הזה שהולך לייצג את ישראל באירוויזיון בכלל הודח מהתוכנית הכוכב הבא, הוחזר בגלגל הצלה, והנה הוא כאן מנסה לשיר לצד אמא שלו בלי לבלוע יותר מדי קונפטי את המסר שדי מתאים לכל הסיפור הזה, פשוט let it be. נחזור כמה שעות לאחור. במסדרונות הגועשים מאחורי הקלעים, ילדות מקומבנות שהשקיעו בסלפי הנכון, לא יודעות עדיין שבסוף הערב הערך שלו עומד לעלות. אני כזה לא פה, אני לא יודע מה אמרת אפילו עכשיו, אני רק חושבת שאני מזיע מהתרגשות. אולי, תכף נדע. בשלב הזה מאיה בוסקילה בסמלת פלומה לבנה, לא היחידה שנשדדה מאיזה בעל חיים בערב הזה, עוד עם אופטימיות של פייבוריטית בחדר האיפור. פתחת לישון בלילה? כן, ישנתי. לא קורה הרבה בחודשיים האחרונים, אבל ישנתי. נראה אותה מנמנמת עם מה שקורה ליד אצל קטריה והמשפחה שלה, שהגיעה כל הדרך מדימונה, עם איזה טריק שרץ אצלהם לשחרור מתחים. הלאה במסדרון, אחת שיודעת, נטע ברזילאי, מחוץ למתח היום, לא באסה, לגמרי סבבה והמון ורוד. נוח? מאוד, זה כמו פיג'אמה. הכרחתי שם במחוך הזה. פיג'אמה? עכשיו מישהו כבר עצבן אותך ונגחת בו עם הקרן, או שזה עדיין לא הגיע? די, אסי כבר קיבל אחת. נשמע? עושה. היה אסי, הוא לא צריך לזוז יותר מזה. אבל הקרנף שנידב לה את הקרן והאזרוחים שתרמו למאיה, מחבירים לעומת הציפור שתרמה לבן אל. הצמד נחת באולפן הישר מאמריקה, ממש אפשר היה לוותר על המטוס. אתם לא עייפים? לא, זה כבר השעה הזאת של המצב כפית, זה שם, אני מרגיש שזה שם. כמה שעות אתם מרים? אני כמה שעות אני ער, באמת אתה שואל? צריך להבין את הפסיפיק לזה, אני לא יודע, יואב, כמה זה עלה לי ער? הרבה. זה פשוט כמעט חודש. לא הספקת לראות את תו? לא, האמת שלא. עוד לא. אני באתי לפה ישר. נאות. נאות? למה נאות? מיוזיקל, אבל זה מיוזיקל נאות, כי נאות זה לא. קום תו פרינס, הוא יהיה נאות נסיך. עזבו את הארץ לפני שלושה שבועות, בדיוק כשהתפוצצה סערת הפרידה של בן אל ואורטל, והכותרות המשיכו להגיע מעבר לים. הסטורי הצמוד לבחורה במועדון בניו יורק כבר מעורר אצל בן אל צחוק עם המפיק שלו. אני? החדשה. ובכל זאת עכשיו רגע ברצינות. דברים שעלו בסטורי בארצות הברית, יצרו כאן כותרות בישראל, אני מאמין שאתה יודע על מה אני מדבר. מיותר להיכנס לזה, אחי. אני שחייגתם אליו, אין לו מעוניין בשיחתכם כרגע. תודה. אנא נסו שוב, אף פעם. תודה רבה. אני לא אגיב על זה, אני לא מעוניין לדבר על... אני לא נכנס לחיי המשפחה שלי. אתה מה שומר את זה לעצמך? ברור. משהו שלי, שלי. לא משנה כמה בלגן, כשאסי עזר בשטח שמים לב, ואם לא, הוא מזכיר לכם כמו שהוא אוהב אהבות קודמות. צלמו, צלמו, מפגש בין האקס לנוכחית, דקות לפני השידור החי, גם בגזרת השופטים מרגישים את הלחץ עולה. קרן פלס מזדהה עם סינדרלה ברגע הזה. דוחפים חזק! קרן, איך זה יוצא? קרן, זה יוצא! קרן! חצי כבר! בחיי הזוהר! הנסיך שלה מסתתר לעוד רגע אחד. עכשיו הוא לא צייר אותי, עושה פייסבוק. גם. גבירותיי ורבותיי, תעשו המון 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 כבוד לאסי מסינג. אני כבר הבא! והנה השידור מתחיל. גבירותיי ורבותיי, תעשו המון המון כבוד לרביעיית הגמר שלכם. אז נכון, כולם יפים, כולם זמרים ויודעים לפתוח גרון. אבל זו דווקא מאיה בוסקילה הוותיקה המנוסה שמודחת ראשונה. התמודדת הראשונה
שאנחנו נפרדים ממנה הערב, שזה היה מאוד צמוד. היא יורדת מהבמה, מסתגרת בחדר, חברים ואנשי הפקה ממהרים לבוא לנחם, אבל כעבור רגע היא נזכרת כנראה ברוח הטובה שהכוכב הבא הפיח בקריירה שלה, ולובשת בספורטיביות מרשימה מחדש את החיוך. נורא כיף לזכות, אתה יודע, אין מה לעשות. נכנסתי לתחרות, ידעתי שזו תחרות. לקחתי את זה בחשבון. לקחתי בחשבון שאני יכולה להגיע מקום רביעי, שאני יכולה גם לא להגיע לגמר, אבל זה קרה. אני שמחה על זה. עם הלני היה לו להגיד על המקום שלך. עם העוף, את לא זכית. עם העוף, עוף. בינתיים נטה באה לשיר פה את השיר החדש שלה. היא המנוע של כל מה שקורה כאן בעצם. החזירה לה לחיים של האירוויזיון את הסומק הטבעי, תזכור את חיה שאפשר לזכות ולהפוך את כל העסק הזה לסוג של שליחות ציונית בתוך העולם שכולו נגדנו. נטה נתנה פתאום טעם למופע המוגזם הרעשני הזה שעל הכרטיס אליו כולם נאבקים פה ונושרים בזה אחר זה. שפית אלו הייתה זוכה, הייתה בטח מחוללת סערה עם החיקוי המוגזם של הערבייה הלא מאוד מדויקת שלה עם החטא והעין במקומות הלא נכונים, אבל היא נשארת צמודה אליה גם אחרי שהכל נגמר, מדמיינת בצדק את ההזמנות לחתונות, מסיבות, ועדי עובדים. מאוכזבת? ממה? מזה שאני סלב על, שאני פצצה, יעני... יש לי פרצוף של מישהי שלא ניצחה. לוקה את מי, אני נולדתי ווינרית. מה עושים עכשיו? כסף. פטריה מסיימת שנייה. זו פעם שנייה שלה השנה במקום הזה, אחרי תקלת הריאליטי דפור, רק לפני 3 חודשים. קובי מרימי, 1.87 מטר של קריזמה מבוישת וחוסר ביטחון בטוח בעצמו, כובש את המקום הראשון. מאמין שאתה לקחת את המקום הראשון, אתה הולך לייצג את ישראל? זה טירוף, זה הזיה. נראה לי שאני צריך להתחיל להאמין שזה קרה, נכון? זה קרה, זה מה שקרה פה היום. ממחר בבוקר מתחילה עבודה קשה, יש 100 ימים לקראת התחרות האמיתית. תודה לך על זה. כאילו הערב הזה לא מספיק מלחיץ ו... אתה יכול לסדר לי איזה שבוע בתאילנד. אבל כן, על חשבונכם אין לי שקל. לא עבדתי מלא זמן בגלל שאני צריך להישאר פה בדבר הזה בפוקוס. ברור לך שגם זה הולך להשתנות. מה זאת אומרת? זאת אומרת שגם כסף עכשיו מגיע עם השחייה הזאת. מה, מקבלים גם פרס כספי? ולא ידעתי עליו? רגע לפני שכולם מתחילים להציק לו, קטריה עם ה30 סנטימטרים פחות ממנו, נמתחת כדי לדאוג לעצמה. לא אשכח אותי ושאביא לי כרטיס לאירוויזיון. אני לא אשכח, כרטיס... וואי, אני אהיה באירוויזיון. שמתי לב שכבר עלה לו. שמתי לב בפרקים האחרונים שעלה לו. רגע, אתה מוכן שכולם יבקשו ממך עכשיו כרטיסים? רגע, מה, יש לי כרטיסים? זה ככה עובד? העבודה של מרימי רק מתחילה, עכשיו צריך למצוא שיר שירים ויכבוש גם את הבמה הגדולה שמחכה לו במאי. גם אצל אסי עזר העבודה לקראת הערב הזה רק מתחילה, רק שבדרך הוא צריך לסגור עוד כמה עניינים עם המנחה שתהיה שם לצידו באירוויזיון. זוכרים מה היא אמרה לנו על הסכסוך ביניהם רק בשבוע שעבר? אני סבבה איתו, כנראה שלא יש קצת בעיות איתי, אבל צריך לפתור אותם. אני באמת רואה את הרעיונות שלה, ואני לא לוקח אותם אישית, כי יש לי ממש... אני חושב שבר פשוט לא יודעת להתראיין. זה מה שאני חושב, באמת, כאילו, שואלים אותך על קים קרדשיין, מה תראי לה בישראל? אז במקום שתגיד, אני אגיד לה שישראל מדינה מדהימה ויהיה לך פה כיף, היא אומרת, אני לא אגיד לה מה אני אמת חושבת. בר, הנה, עכשיו חזרנו להיות החוקים. אני אומר לך, שואלים אותך שאלות כאלה, תפרגני, תעופי, שקרי. זה מה שכולנו עושים, שקרים. הנה, איך היה הגמר, אני מדהים, היה לי כיף, אני זה, אני גמור מעייפות, אני מפורק. שואלים אותך עליי, תגידי יאללה, אני מפרגנת לו, חוזרים להיות בכיף, אל תגידי, הוא צריך לפתור את הבעיות שלו עם עצמו. שזה נכון, אגב. רותם, באיזה שלב את אומרת לי להפסיק את הרעיון הזה? אני נהנית בינתיים, השטויות שיוצאות לך מהפה. We could do this all night.